התחלנו, יאללה. לא! נו? תפסיקי לאכול פה, שעתיים את רק אוכלת. שעתיים רק אוכלת. נו, אני לא, עכשיו אני לא שרה, מה קרה לך? שלום מה אתה דפוק? חגי, תשאיר יד. די, זה בושה, זה בושה. מה אתה רוצה שאני אשיר? מה זה יין טוב? נכון? חומר חזק. נו, תשירי. כלניות, כלניות, אדם גמרות, אדום. נו? אני רק אוכלת כל הזמן. בואנה, בלי עין הרע, שאתם רק אוכלת. לא נתפס לך השירים של הלסת? חגי, קחי הבקבוק, לא נשים אותו בתוך הפה אבל, תעפגי שנייה. קחי את הבקבוק. בוא נגיד לך את השיר. יאללה, תשאירי משהו, זמזמי לנו משהו. רגע, חכי.